תקשיבו, זו קצת דעה לא פופולרית. אני חייבת להגיד, אבל אתם רגילים לזה שאני פשוט אומרת את כל מה שאחרים לא אומרים. אני לא אדבר על ההדחה של ברק, אין לי יותר מדי עניין בלדבר על ההדחה של ברק, אני אדבר על סיטואציה שכן הייתה עם ברק בבית, בשיחה עם חיים, הוא פתח על זה בפרק הקודם כבר, באספת דיירים, על זה שהוא נפגע מברק, שהוא קרא לו גמד או נמוך קומה, אני לא יודעת איך, והוא נפגע מזה, ואחר כך הם עלו לנסט, והיה שוב פעם שיחה, ושוב פעם ברק התנצל, והתנצל, והתנצל, והתנצל. ובהקשר של זה, דווקא בא לי לדבר על חיים, לא על ברק. תשמעו רגע, עוד פעם אני אומר, זו דעה לא פופולרית. חיים איש מקסים. כנראה שרובם לא יסכימו איתי, תראו, אני חושבת שכעם, כישראלים, אנחנו בטבע שלנו, אנשים הכי חמים ורגישים ומלא אמפתיה שיש, באמת. אנחנו רגישים לכל דבר שהוא קצת אחר, חריג, שונה בנוף. אנחנו רגישים לכל דבר שקשור אפילו למצב עכשיו. שמענו שעידן נכנס לאח הגדול, ישר לקחנו את זה מילואים, צה"ל, צבא, אנחנו מלחמה. קדימה, אנחנו עם עידן, בסדר? אז קנה לגבי חיים, הוא כאילו קצת חריג בנוף, קצת שונה, יש בו איזה משהו שמעורר לנו טיפה רגישות, אוטומטית אנחנו לא מסוגלים להעביר ביקורת. למה? כי אנחנו כאלה. עכשיו, גם אם הוא יעשה דברים לא טובים בבית, כאילו רוב הקהל, בגלל הסיטואציה שלו, בגלל הדמות שהיא קצת שונה, אנחנו אוטומטית לא נעז להגיד משהו שהוא שלילי לגביו. אגב, אנחנו מכירים את זה מכל ריאליטי אפשרי, לא רק מהאח הגדול, גם תוכניות שירה למיניהם. קחו מתקופת כוכב נולד ועד הכוכב הבא, כל פעם שהיה מגיע מתמודד, שאמא שלו נפטרה, שאח שלו נפצע, שהוא בא מבית עני, שעלתה לו דוד קשה, אוטומטית אנחנו מתמלאים ברגישות ובחמה והפסקנו לשמוע את הבן אדם. ואז אחרי תוכנית 2 התחיל לצוף הדיון של, רגע, אנחנו באנו לשפוט אותו על פי השירה שלו או על פי הסיפור שלו. אז מרגיש לי שאותו דבר חיים, צריך לנתק שנייה אחת את העובדה שהוא בסך הכל נמוך קומה. נכון, זה קצת שונה בנוף, זה קצת חריג בנוף, בטוח שצריכה להיות יותר רגישות לדיירי הבית בעקבות הסיטואציה, אבל בסופו של דבר כצופים, אנחנו צריכים להסתכל עליו כדייר, הוא מספיק מעניין כדי להשאיר אותו בבית? תוציאו שנייה את העובדה שאתם, אני לא רוצה להשתמש במילה מרחמים, כי לא צריך לרחם, אבל שאתם טיפה עם יותר אמפתיה כלפי הדייר, אז תוציאו את זה, הוא מספיק מעניין איזה תוכן. מה הוא מעביר? איזה צבע הוא מכניס לבית? מה הוא? עכשיו, כשאני אומרת לייצר תוכן, זה לאו דווקא לריב וליצור מחנות ולהעביר מידע ולעשות בלגן בבית? לא. אפשר גם ליצור תוכן ושיח מעניין ולהכניס צבע לבית גם בלי ליצור מריבות, סוגריים פרידה, ובלי לעשות בלגנים בבית. אבל אתם יודעים, אפילו כאילו, אף פעם לא נתקלתי באיזה שיחה מעניינת, באיזה כאילו צבע שהוא הכניס הביתה, בחיות מסוימת שהוא מביא איתו. הוא יכול להיות מקסים, אבל הוא סתם דייר. בואו נגיד את האמת, בואו ננתק את העובדה שנייה אחת, שהוא נמוך קומה, הוא אדם רגיל לחלוטין, אבל אין כלום מעניין, באמת, כאילו, שום דבר מעניין, ואני צופה אדוקה עוד פעם, גם ב-26, ועוקבת אחרי כל הדיירים, ואני חושבת ש... די, מספיק.